מציב יום לעילוי נשמת עדנה בת אביגאי, אל מנוחתה עדן, אמן. מהות השבת והשמחה בה, אנחנו כרגע בחלק י"ח. עצות ודרכים לזכות לשמחה וחדווה בשבת המלכה. עיקר קדושתה של השבת היא השמחה הגדולה בשמחה והחדווה בשבת המלכה מזכה לקדושתה של השבת. ביסוד פנימיות הקדושה של השבת, שהרי יום זה הוא שמחה וחדווה בכל העולמות העליונים, כמו שהזכרנו מספר פעמים בזוהר הקדוש. עכשיו נקבל כמה עצות ודרכים השוות לכל נפש. שנוכל לזכות לשמחה וחדווה בשבת. עצה ראשונה, זוהר הקדוש פקודי ר' מגלה שישנו היכל בשמיים הנקרא היכל האהבה. שם ישנם שלוש מאות שישים וחמישה מלאכים. מעליהם ישנם עוד ארבעה מלאכים, אשר הם ממונים על אלפי מלאכים. וכל תפקידם של המלאכים האלו הוא להעביר מעם ישראל כל רוח של עצב יגון, וכעס, ויגיעת הנפש התייגעה בימות החול, וכל מיני יגיעות, ולשמח את עם ישראל בכניסת השבת. זאת על ידי שהם מעבירים ומשכיחים את רוח העצבות והנחה, את הכעס וההגיעה בכניסה של השבת. לכן, אדם אשר חפץ לשמוח בשבת קודש, צריך לדעת שאינו צריך לעשות דבר כדי לזכות לכך. מפני שישנם מלאכים שכל תפקידם הוא לשמח את האדם בכניסת השבת. תפקידו של האדם לא להפריע לאותם מלאכים שזה תפקידם. על ידי שהוא יחשוב מחשבות צער ועצב בכניסת השבת. כותב הזוהר הקדוש, כאשר הנשמה יתרה באה לשכון אצל האדם בכניסת השבת, היא משמחת את האדם, משכיחה מלבו עצבות וצער, כמו שכתב הזוהר הקדוש, ובהיה נשמתה התנשייה כל עצב וכל רוגז. אני חוזר על השיעור האחרון שנתנו להזכיר. זאת אומרת, הנשמה הזאת משתכח ממנה כל עצב וכל רוגז. באר הרמק, לכן האדם צריך להעביר ולהשכיח מליבו את כל הדאגות והעצבות של ימות החול בכניסת השבת, ועל ידי זה יזכה שתשרה שמחה בליבו מעליה. בכניסת השבת המלכה, כי כאשר האדם מפנה את ליבו מהצער ועצבות בכניסת השבת, מיד שורה בקרבון שמאי תרא, שהיא משכיחה ממנו כל עצבות וצער, והוא זוכל תוספת שמאי תרא. מבאר אור החיים הקדוש, שהסיבה לכך היא, מפני שהנשמה יתרא באה מהיכל האצילות, שהוא מקום של עונג, ולכן אינה יכולה לשרות אצל אדם השרוי בצער ובעצבות, ואשר אינו נמצא בשמחה יתרה. בשבת קודש, בכניסת השבת, מרגיש כל יהודי שמחה עצומה מכוח הנשמה יתרה המשרה שמחה וחדווה, ותפקידו להכין עצמו להיות מוכשר לקבל אותה בכניסת השבת, ואז ירגיש כל אחד שמחה עצומה בכניסת השבת, מכוחה של הנשמה יתרה. לכן, הרוצה לזכות לשמחתה של השבת, צריך לדעת. השמחה באה מעליה על ידי המלאכים הממונים, והיא משכיחה כל רוח של עצב יגון. תפקיד שלנו להיזהר ממחשבות של עצבות וצער בכניסתה של השבת, ולא להרהר בדאגות כלשהן ביום השבת, וכל שכן, לא לדבר דברים המצערים ביום שבת, כמו שנפסק בשולחן ערוך. ואז יכול לזכות למתנות הגדולות של שבת הגדולה. העצה השנייה, התבוננות במעלות העצומות של השבת, הדרך לזכות לזה, אדם מתבונן במעלות של השבת, כמו שכתב בליקוטי מוהר"ן, וזה לשונו. וראוי ונכון ללמוד בראשית חוכמה בשער הקדושה בתחילתו, כי יש כמה דברים עיקריים מקדושת ומעלות השבת, כדי שיתלהם ליבו לקבל שמחה בשבת עצומה וגדולה. כשאדם מתבונן בגדולתה ומעלתה של השבת ובהבטחות העצומות שהבטיחו חכמים, זיכרונם לברכה, לכל שומריה, בוודאי שישמח ליבו ויגל מאוד. ואני מדלג על מה שאמרנו בפעמים הקודמות, בפעם הקודמת, ונגיע לעצה השמינית. הרב הקדוש רבי שלום שכנע מפרוביץ', זכותו תגן עלינו אמר, הבטיח ואמר שמי שיספר ממנו איזה סיפור או מעשה בליל שבת, בזכות כך תהיה לו שבת שמחה ומהירה. לכן נוהגים חסידים בהרבה מקומות, לומר זה לזה ביום חמישי בערב, בערב לאחר תפילת ערבית. זכותו של רבי שלום שכנה מפרוביץ', זכר צדיק וברכה, תגן עלינו שנזכה לשבת שמחה. ונביא כאן מעשה שאירע עם הצדיק, שיש בו לימוד נפלא ולקח עצום. כיצד יכול כל אחד לזכות לקדושה של שבת המלכה? פעם הגיע הצדיק לשבות בעיר שהיו גרים בה הרבה מחסידם ואנשי שלמה. שראה את השוחט של העיר, אמר לחסידיו, תדעו לכם שהשוחט הזה שוחט עם כל הכוונות הקדושות שגילה הארי זיכרונו לחיי העולם הבא. חסידים, ששמעו על כך ידעו שהשוחט הזה הוא אדם פשוט לחלוטין בכל הנהגותיו. חשבו ששוחט זה בוודאי צדיק נסתר. שמסתיר את צדקתו מעיני חול. התחלנו לעקוב אחר מעשיו. כאשר שם לב השוחט שעוקבים אחריו ובוחנים אותו בכל תנועותיו, שאל, הרי אתם יודעים ומכירים אותי שאני אדם פשוט לחלוטין. מדוע אתם עוקבים אחרי ומסתכלים עליי כאחל הצדיקים הקדמונים? והחסידים השיבו לו, לא, לא תוכל להסתתר. ולהחבא מאיתנו. כי הצדיק כבר גילה לנו שהנחה שוחט עם כל הכוונות הקדושות. כששמע על כך השוחט, אמר להם, תאמינו לי שאין לי כל שיג ושיח בכוונות הארי זכרונו לברכה. אבל אומר לכם באיזו כוונה אני שוחט. כאשר אני ניגש לשחוט את הבהמה, אני מתבונן במעשיי וחושב, הנה היה ראוי לשחוט אותי מחמת מעשי הרעים והמקולקלים, ולא את הבהמה המסכנה הזו. ובמחשבה זו אני שוחט את הבהמה. כאשר שמחו זאת החסידים, הבינו שמחשבה זו חשובה בעיני השם, כמו כל הכוונות של הארי, זיכרונו לברכה. דרך אגב, בממשלה עומדים להעביר חוק, ממשלת הרשע. שלא לייבא יותר בשר חי, אין, לא יביאו בקר יותר, לקראת האכילה של בשר מהונדס של ביל גייטס. לא יהיה יותר בשר, ייבוא בשר חי, פרות, לא יביאו יותר לארץ. זאת אומרת, מה שיש גידול פה בינתיים, ואחר כך יבטלו גם את זה, וכמו התוכנית שאמרנו של הסדר עולמי חדש, לבטל הכל בכל מכל כל. ולאכול רק מהונדס. מישהו, דרך אגב, הודיע עכשיו שמחסנים את התינוקות כבר לקורונה בלי שההורים ידעו. תינוקות. לפחות הזהירה, אחת היולדות, תיזהרי, לא לתת שום אפשרות להיות כל הזמן נוכחת עם הילד ולא למסור אותו בידם. לא בעקב שהיו עושים עד עכשיו בלי רשות, ולא עכשיו את החיסון החדש שעושים לתינוקות. מערכת החיסול העולמית פועלת. יש רשע בשם עמית סגל, שאומר שצריך לעשות את החוק הצרפתי, לחייב אנשים בכוח לעשות חיסולים. לא יאומן כי יסופר. זהו, מתגלה פרצופם של כל הרשעים. כולם קנוניה אחת. לא יאומן כי יסופר. אז במעשה הזה יש רמז וחיצה נפלאה איך זוכים לקדושת השבת. אמר הרב הקדוש רבי מנחם מנדל מקוצק, זכותו תגן עלינו אמן, שכאשר האדם נכנס לשבת ולובש את מלבושי השבת ורוצה לזכות לאור השבת, אומרת לו השבת, מה עשית כל השבוע שאתה רוצה לזכות לקדושת השבת? ומהם אתה את עם השבת. אומר על כך בעל חידושי ערים, זכותו תגן עלינו אמן, כאשר האדם באמת מתבונן בקדושת השבת, חושב בדעתו כמה גרועים מעשיו שיזכה לקדושה עצומה כזו, וכמה הוא רחוק מקדושת השבת, הוא מתבייש מקדושת השבת, באה השבת ועוטפת אותו עם הבושה שלו ביחד, ומכניסה אותו אליה. ועל ידי הבושה מאור השבת, זוכה לקדושתה של השבת המלכה. מי ראוי לקדושה כזאת גדולה? מה המעשים שעשינו במשך השבוע שנהיה ראויים? אותה בחינה של השוחט, שאמר, אני האמור הייתי לשחט ולא לשחוט. וזה שווה את כל הכוונות של הארי זיכרונו לחיי עולם הבא. וצדיקים המליצו על כך שזה רמוז בפיוט, יא, איך סוף. נועם שבת. כאשר אדם מתבייש מאור השבת, הוא זוכה לנועם אור השבת. איך סוף זה מלשון בושה. עצה תשיעית, כתב בעל השומר אמונים, בטהרת הקודש, פרק ז"ל, אחת הדרכים לזכות על ידם לשמחה בשבת, היא להשתמש בכוח ההתבוננות ולהתבונן ביום השבת במחשבות של שמחה. מפני שאחת הטעויות הנפוצות היא שמידת השמחה איננה תלויה בידו של האדם, מפני שמידת השמחה נמצאת בליבו של האדם. ככתוב, נתת שמחה בליבי. ולכאורה, מי יכול להחליט מתי לשמוח? וכיצד יכול האדם להכריח את ליבו להיות בשמחה? אבל צריך לדעת שהשמחה תלויה ביד האדם. על ידי התבוננות ומחשבות של שמחה. אם יתבונן בדברים המשמחים את ליבו, יראה שהשמחה יורדת ממוחו אל ליבו, ויהיה מוצף לאט לאט ברגשות של שמחה, עד שתציף אותו. יש ראייה נפלאה לכך, אדם השרוי בדיכאון עמוק, אם יראה לפתע דבר מצחיק, במשעשע, באותו רגע יצחק וישמח. כמה פעמים עשינו את זה לילדים הקטנים כשהם בוכים? עשינו להם כל מיני פרצופים וזה, עד שהם התפרצו בצחוק תוך הבכי, תוך הבכי. לא יכולים לשלוט. יש דברים שמצחיקים, הם מתגברים על הבכי. כך בידו של אדם לחשוב בשבת קודש מחשבות של שמחה וחדווה. והם ישפיעו על ליבו לשמוח. נביא דוגמאות למחשבות של שמחה בשבת המלכה. דוגמה, אשרינו שאנו זוכים לשמור את השבת קודש, שהקדושה של עצומה, ואין בה שליטה לסיטרה אחרה ולקליפות, והיא שובתת לחלוטין ביום שבת. זה לא משמח, שאין יצר הרע יכול לשלוט באדם ביום השבת. בעקבות השמחה וקדושתה. דוגמה נוספת, ברגעים האלה ממש יש שמחה גדולה ועצומה בכל העולמות העליונים, וכל העולמות שרועים בשמחה גדולה, כל הנשמות בגן עדן בשמחה עצומה, כל מלאכי מרום וצווה השמיים שמחים בשבת קודש, ואפילו הרשעים. הנמצאים בגיהנום ביום חול, שמחים בשבת, כי הם שובתים ונחים ביום השבת, ואינם נענשים בו. ועל ידי זה שהתבונן האדם, בגדולת היום הקדוש הזה, שהוא שמחה גדולה במרום, ועת רצון, בוודאי שישמח שמחה עצומה. כתב רבי יעקב אבו חסרה, זכותו תגן עלינו, אמן. שהעצה לזכות לשמחת השבת, שיתבונן ויראה שהשם נתן לנו את המתנה שבת, שהרי הוא בעצמו שבת מכל מלאכתו אשר עשה בששת ימי המעשה. וציוונו לשבות כמותו, מזה יבין האדם רוממות שגב גדולתה של המנוחה והשביתה ביום השבת. שבזה אנחנו נדמים למלך מלכי המלכים, שנתן לנו את המתנה הזאת. על ידי זה יתמלא לבו בשמחה עצומה, על גודל הזכייה, יסיס ויגיל בכל עוז בתעצומות בכל היום כולו. עצה עשירית, כשחפץ אדם לזכות לשמחת שבת, צריך לדעת שהנתיב לזה, שיתבונן, במעלה כל רגע, כל רגע, כל רגע במעלה של השמחה בשבת. כי זה תיקון עצום ונפלא, כל רגע שמכפר על עוונותיו. השומר אמונים, בטהרת הקודש פרק י' כותב, קיבלנו מפי צדיקים, וכתוב בספרי חוכמה, כי השמחה בשבת קודש ממתיקה את כל הגזרות בדינים, במועילה לזכך את הנשמה של האדם מכל החטאים שחטא ופגם, יותר מכל הדמעות ביום חול. הטעם לכך, מפני שהשמחה של שבת מקשר את האדם ישר לשורשו העליון, ועל ידי כך נמחקים מעליהם כל הפגמים שהאדם חטא ופגם, ושגרמו לו ניתוק. משורש נשמתו. בשבת אמרנו, כל העולמות שרויים בשמחה עצומה, לכן המשמח עצמו מתחבר לשמחה עצומה למעלה, ונשמתו חוזרת ומתחברת לשורשה. זה תיקון עצום ונורא, יותר מתעניות וסיגופים. סיפור נפלא על הרב הקדוש רבי שמחה בונים עם פרשיסחה אותו תגן עלינו אמן. פעם ישב עם קהל חסידיו בשולחן שבת ופנה ואמר להם על השבת נאמר ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. לכאורה כיצד לאיש פשוט יש ברית ואות בינו ובין בורא עולם. אלא כשם שכל יהודי שייך למה שאמרה התורה, מחללי המות יומת, אפילו היהודי הפשוט ביותר, אם יחלל את השבת, חייב סקלה. אז כמו שיש לו חלק בעונש, בוודאי שיש לו את השכר של השבת, שהיא אות וברית. בינו ובין הקדוש ברוך הוא. ששמעו החסידים, שכל יהודי יש לו קשר ושייכות לאות השבת, רקדו כל הלילה בשמחה. שישאלו אדם, האם אתה מאמין שבכל תנועה שאינה לפי ההלכה, אתה יכול לעבור על חילול שבת דאורייתא, שנאמר מחללי אמות יומת, מה יענה? ודאי. אם כן, כשם שאתה שייך למחללי אמות יומת, ודאי שאתה שייך לסגולותיה של השבת ולהבטחות שמענגיה של השבת נוחלים נחלה בלי מצרים. וזוהי האות בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. ולכן, רקדו כל הלילה. עצה אחת עשרה, מובא בספרים הקדושים, כאשר אדם בא לשמוח בשבת קודש, באות כל השבתות שהוא לא שמר כראוי, אם זה היה בדיבור, אם זה היה במחשבה, אם זה היה במעשה, והן לא מניחות לו לא לשמוח בשבת קודש. כמו כן באים העוונות של האדם שעשה בימות החול, ומסובבים את נפשו מכל צד ולא מניחים אותו לשמוח בשבת. כשרואים כל החיצונים שנבראו מעוונות של האדם, שאדם מנסה לשמוח בשבת ולתקן עוונותיו ולבטל אותם מהעולם, מתגברים בכל כוחותיהם להפילו למריבות וקטטות ולעצבות בשבת. לכן העצה היא כאשר אדם רוצה לזכות לשמוח בשבת קודש, צריך לדעת לשמוח בכל רגע שהוא זוכה, לחטוב איזה זמן של שמחה בשבת, לייקר מאוד כל רגע ורגע שהוא זוכה לשמוח בה, כי כל רגע ורגע שאדם שמח בשבת, זה העניין בפני עצמו, ויש בזה עניינים גדולים מעצומים. הבית כנסת היחיד בעולם זה של קפ"ז. וכשיוצאים מבית הכנסת עד הבית, שרים ישמחו במלכותך. להכניס את השמחה בלב עד הגעה לבית מלווים עם מלאכי השרת, ולפצוח בשלום מלאכם, מלאכם השלום, וקידוש וסעודה, ועונג שבס, ושירים, ודברי תורה וכולי. הפלא ופלא. כתב בעל שומר אמונים מטהרת הקודש, מאמר תשובות סגוליות. אם אדם מתגבר כך במשך כמה שבתות לשמוח כפי כוחו, יעזרהו השם שבמשך הזמן יזכה פתאום לבוא בשבת קודש לשמחה גדולה מאוד, שאינו יכול לשחרר ולטהר, ללא שיעור, ויזכה אחרים בשמחת השבת. כי קודם צריך לפייס את השבת על מה שחילל אותה בעבר, או על מעשיו הרעים שהיו. או שלא כיבד את השבת ושמה בה כראוי. וכך אם ישמח מספר שבתות ברצף, ייפתח לו מן השמיים הערה עצומה ונפלאה לשמחת השבת בשלמות. עד כאן דבריו הקדושים. עצה 12. עצת העצות לזכות לשמחה בשבת זה התפילה והבקשה על כך. וזו התפילה של ריבון העולמים שנאמרת לפני הקידוש, וזכינו לקבל שבתות מתוך שמחה ומתוך עושר וכבוד. סיפר יהודי חשוב כיצד לפני חמישים שנה נהגו חסידים ואנשי מעשה של ירושלים של מעלה. כגון הצדיק רבי שמואל שפירא, זכר צדיק וברכה, ועוד. לעלות בכל ליל שישי לציון של דוד המלך עליו השלום, ולהיות ערים במשך כל הלילה, מרבים באמירת תהילים ונקוטי תפילות, לזכות לקדושת השבת. ואמר הגאון החסיד, רבי אברהם שטרן הרץ, זכר צדיק וברכה, כאשר הוא לא הספיק להתפלל על כך לפני שבת, היה מורגש אצלו החסרון במשך כל השבת כולה. וכך ראו אצל הרב הקדוש רבי צדוק מלובלין, זכותו תגן עלינו אמן. בכל חצות היום של יום שישי, היה הולך בחדר אנה ואנה, שהוא מתחנן לפני הקדוש ברוך הוא שיזכה לקדושת השבת הממשמשת ובאה. וסיפר הגאון הצדיק רבי חיים בריאים, זכר צדיק וברכה, ראש ישיבת בויאן, שהכיר יהודי שהיה מתפלל לפני כל שבת, ריבונו של עולם, יש לי ברוך השם כבר את צורכי השבת, אבל תן לי בבקשה קצת שבת לשבת, וזכני לחוש בשבת את האור הגדול. וכך נהגו חסידים ואנשי מעשה, להרבות בתפילה, לזכות למתיקות וחרבות השבת. וכך זכו לאור הגדול. וכך הסבירו צדיקים את מה שאמרו חכמים בשבת י"א, שבת היא מלזעוק. שהשבת של כל אחד... נוצרת מהתפילות והזעקות שהוא מתפלל לפני השבת כדי לזכות לקדושתה הגדולה של שבת המלכה. אנחנו מכירים את המאמר שבת היא מלזעוק, בגלל שזה שבת לא זועקים בשבת. ורפואה קרובה לבוא. אבל החסידים מהפכים את הפשט ואומרים שבת היא, איך אתה זוכה לשבת? מלזעוק. כשאתה זועק כשאתה רוצה שבת בקדושה, בשמחה, וזה, אז אתה מקבל שבת, ואז זה שבת היא. איך קיבלת את השבת? מלזעוק. זעקת לפני שאתה רוצה אותה, ואתה רוצה אותה בקדושתה, בשמחתה, תקבל. סיפר יהודי, ירא שמיים, שהייתה לו תקופה בכל יום שהיה מתפלל ומתחנן לפני השם שיזכה לאור הגדול של שבת המלכה. והיה אומר כל יום תפילה י"ג מספר ליקוטי תפילות שהיא תפילה נפלאה לזכות לשמחה בשבת המלכה וכשהגיעה השבת היה מקבל שמחה עצומה מאוד עד שכל בני הבית נדבקו משמחתו והיה מרבה בשיר ושבח מתוך שמחה גדולה בכל סעודות השבת עם כל בני ביתו והיה כל השבת בשמחה עצומה. התרגום אומר בכמה מקומות שירה זה הודיה ושבח. התרגום, מה זה שירה, הודיה ושבח. והדגיש שהוא תולה זאת רק בזכות שהיה מתפלל על כך בכל יום ביום, כי לפני שהתחיל להתפלל כך, היו לו שבתות קשות ומריבות בין הילדים בסעודות שבת. הרי שהחל להתפלל על כך, זכה שנפתחו לו שערי אור נועם קדושת ושמחת השבת, וזכה למתיקות וערבות שלה. עצה 13, עצה מעשית ביותר, איך לקבל שמחה ביישוב הדעת ולהינצל מכעס מחלוקות בערב שבת. שיקדים אדם כל ההכנות לשבת קודש, קניות, בישולים, הכל, ויזדרז לעשותם ביום רביעי וחמישי, כמו שאמרתי לכם. רביעי, קניות, חמישי, שולחן ערוך, מוכן. רק הכנות אחרונות אחרונות יעשה ביום שישי בבוקר השכם. כמו שפסק השולחן ערוך סימן אשנון, וזה לשונו, ישכים בבוקר להכין צורכי שבת. ולומדים זאת מירידת המן לעם ישראל במדבר, שהיה יורד ביום שישי בבוקר השכם, והיה יורד מנה כפולה לכל אחד, לשישי ושבת, וזה היה יורד מוקדם בבוקר. וזאת מפני שעיקר הכעס והמחלוקות והקטטות והמריבות הם סמוך לשבת כידוע, מפני שכל ההכנות הרבות מתרכזות לשעות הלחוצות הללו. וזה יוצר מתח ולחץ שיכולים להביא לכעס, חס ושלום. לכן, נא להקדים, מיום רביעי, חמישי ושישי בבוקר, ונכנסים ברוגע לשבת המלכה. ואז יכולים לשיר, ישמחו <עש> במהלך אותך שומרי, שומרי. שומרי שבת וקוראי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת עם מקדשי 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 שביעי שבת עם מקדשי, מקדשי, מקדשי שביעי שבת, ישמחו במלאכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, בקורעי עונג שבת, ישמחו במלאכותך, שומרי, שומרי. שומרי שבת וקוראי עונג שבת שבות שלום.